שחלן. זה שחור יצא. הוא שם שיר! הוא שם שיר! בואי, בואי חמדה, בואי גורה! בואי נורית, בואי! זה של אחותו, לא? כן. חסר לכם שלא. לא שם. איזה לוק. כמו זונה מבית שען. כמה נשארה? 5 שקל. את אמיתי פרח השכונות המלכה של העולם פרח השכונות את אמיתי פרח השכונות המלכה של העולם פרח השכונות של העולם פרח השכונות את אמיתי פרח השכונות פרח השכונות של העולם פרח השכונות אל תמידי תפילי אותה פרח השכונות המלכה של העולם פרח השכונות אל תמידי יאו יאו רגע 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 טרנסג'נדרי כזה, וואלה, כפציץ אותה. יש לך פה זה. יאה, תביא להם שיקה, תביא להם שיקה. אין לו כבר זה, די, איך השתנת, די אבל, די. מה את עושה? מה, מה, מה הקטע שלך, יעני? היה, היה. הוא קיבל מכה. עוצרת, לא. תזי אותה לבנה. איפה, שלא תצליח. איתי, תעזור. איתי, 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 איתי. פוסר טוב, אוכל.